يتباين هو تزمين قلت لميسي قلت لميسي يلا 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 اوف بس ياخد 80,000 لميسي خد 80,000 لميسي تجدوا لي ماسكو הסיכויים אני פותח מהטפיים, אני מקבל עכשיו שחקן של 100,000, מה? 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 מה הסיכוי? מה הסיכוי? מה הסיכוי? מה הסיכוי? שיהיה קלף אחד טוב, קלף אחד טוב, בבקשה. תן לי קלף אחד טוב, כל היום לא הבאת לי כלום, תן לי קלף אחד טוב. בזבזתי עליך היום 4,000 קוינס. קוינס. איזה שחור, כלום, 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 היום כלום.